התרגיל היה תרגיל על געגוע, ואז חשבתי על הצורך של כל אחד רגע לחזור שאימא שלו תרים אותו ותהיה שם, ואז הרגשתי שזה מתערבב מהפחד של אני כמובן חרדה. אמא תקחי אותי, שיא אותי בשתי ידיים, אל תעזבי אותי, רק תהייתי, אקשיב לקצב עם אותייך, אם רק יהיה לך מקום ולא תיפלי לתהום, אם רק יהיה לך מקום ולא תיפלי לתהום. אמא תקחי אותי.